הילדים שלכם מתלוננים על כאבי ראש וכאבי בטן? אתם לא לבד, כי הרבה ילדים סובלים מכאבי ראש וכאבי בטן. זה יכול להתבטא בזה שהם מתלוננים שכואב להם, שהם מתקשרים באמצע היום, שתבואו לאסוף אותם מבית הספר. וההורים כמובן מאוד דואגים מזה, לוקחים את הילדים להרבה רופאים, לבירור רפואי מעמיק, שבסוף מתברר שהכל בסדר. ואז בהמלצת הרופא הם מגיעים לביופידבק, ומבינים שזה קשור למתח וחרדה, וכאן מתחוללים פלאים. כבר בפגישה הראשונה אני יודעת שהילד הולך להרגיש הרבה יותר טוב תוך כמה מפגשים. בטיפול אני מלמדת את הילד טכניקות של הרפיה ורגיעה, הוא מרגיש רגוע יותר והמתח פוחת, כאבי הראש פוחתים עד שנעלמים. זה מדהים כמה שזה פשוט ונגיש, וגם ההורים וגם הילדים מרגישים שיש להם כלי שהם יכולים לחזור אליו. אני לא זוכרת מקרה שזה לא עזר בצורה משמעותית.